1, 2, 1, 2. כיסא אל מול כיסא, נפגשנו בחלל בית הקפה. על השולחן בינינו מתוחה מפת הזמן, ושתי כוסות קפה מנומסות, ועוד מעט יגיע החשבון המפצל, ואת תקומי וצא ייפול על צל. כיסא אל מול כיסא, נפגשנו בחלל בית הקפה. על השולחן בינינו מתוחה מפת הזמן, ושתי כוסות קפה מנומסות, ועוד מעט יגיע החשבון המפצל, ואת תקומי וצל ייפול על צל, ועוד מעט יגיע החשבון המפצל, ואת תקומי וצל ייפול על צל, וכמו שני מחוגים נתרחק, כמו שני מחוגים נתרחק, נתרחק לטובת הדיוק. כיסא אל מול כיסא, לטובת הדיוק, לטובת הדיוק, לטובת הדיוק.